אז ראינו כאן קבוצה, אנחנו נמצאים באקרופוליס באתונה, וראינו כאן קבוצה של ילדים שמסתכלים, באים יחד עם הכיתה וזה, ורואים בעצם את הדברים. ודיברתי בדיוק באותו יום בבוקר על הנושא של קשב וריכוז, עם האחיות שלי, שהן גם איתי פה בטיול. ומה שקרה זה שאמרו לי, תראה, הנה כיתה, למה אין להם הפרעות קשב? וזה בדיוק העניין. בתוך הכיתה, כשרק קוראים ולומדים מתוך ידע תוכן, זה משעמם, אבל חייבים לראות בעיניים, אנחנו חייבים איזון. אני קורא לזה 50% ידע על משהו, ו50% זה לראות את המשהו. גם כשאנחנו מלמדים את הילדים, אנחנו צריכים להראות להם כל הזמן דברים. אז כשילדים נמצאים פה והם רואים את הדברים ושומעים על הדברים, גם את התוכן, אבל גם הם רואים, זה כבר לא משעמם. מתי זה משעמם? שרק מדברים בלי שמראים. זה בדיוק מה שאתם צריכים לעשות עם הילדים שלכם, כשאתם יושבים ללמד אותם. לא רק טקסטים כתובים, לראות תמונות בגוגל, ביוטיוב, בדברים, על כל דבר שהם לומדים, והכלל הוא 50% לראות, 50% לספר על מה שרואים. זה נקרא משמעות, התוכן עצמו, והמסה. המסה זה החומר עצמו, הדבר הפיזי שעליו לומדים. תעבדו נכון עם הילדים, הם לא ישתעממו, הם יהיו מרוכזים, ויהיה להם הרבה פחות קשיים בלימודים. אוהב אתכם כאן מאקרופוליס.